מה נשמע צופים וצופות יקרים, כאן עידן מאתר וויג'יטי ואתם מצטרפים אלינו לפרק השלישי של השבוע שהיה בעולם הטכנולוגיה. אז בואו נתחיל. לנובו הכריזה על זוג הניידים החזקים ביותר אי פעם. שיומי השיקה את הרדמי נוט 2. בנוסף, שיומי הכריזה על הרדמי 2 פריים. סמסונג הכריזה על הגלקסי S6H פלוס והנוט 5. סמסונג חשפה את השעון העגול הגיר S2. LG חשפה בדרום קוריאה את הג'יפד 2. הדור הרביעי הושק בישראל באופן מלא. הוכרזו הליבה הגרפית ושבב העיבוד סנאפדרגון 820. נחשפו התמונות הראשונות של הנקסוס החדש של גוגל. ואלה היו האירועים שהכי עניינו אותנו בשבוע האחרון שהיה בעולם הטכנולוגיה. אז תודה רבה שצפיתם בסרטון. אם אהבתם את הסרטון, נשמח ללייק וכמובן נרשמו לערוץ. ובקרו באתר האינטרנט בכתובת www.widgety.biz. ואנחנו נתראה בסרטון הבא.